והיום רציתי להראות לכם קצת התחתכויות. קצת התחתכויות. למה לא יכולה להגיד את זה? היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני ליהי, למי שלא מכירה אותי, והיום רציתי להראות לכם קצת התחדשויות מהתקופה האחרונה. אם מעניין אתכם לראות מה המוצרים החדשים שהגיעו לרשותי מתקופת החגים שבאה לנו לטובה עם כל המבצעים שנלוו אליה, זה היה המשפט הכי ארוך ומפגר שאמרתי בחיים שלי, אז פשוט תמשיכו לצפות. את הלוק הזה צילמתי כבר, אז הוא אמור להיות כבר בערוץ שלי, שאתם צופות בו כרגע. כן, יופי. אני אקשר אותו פה למעלה ובתיבת המידע. זהו. אז אני לא יודעת אם יצא לכם לראות, אבל עלו לאחרונה קצת מדריכי פור בערוץ שלי עם פלטות של קולור פופ, אז בעצם התחדשתי בשתי פלטות, בפלטה אוללה, שכולכן סנתן ממש מסתבר, ובפלטה גוד ספורט. גוד ספורט זו אחת הפלטות הכי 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 יפות שיש לי. אני אוהבת אותה בטירוף. יש לה כאילו שילוב מושלם גם של גוונים מאוד מאוד עזים, גם של גוונים מיוחדים, וגם של כזה גוונים חמים וגוונים קרים. אין לי הרבה פלטות שלהם למען האמת, הרבה מהן לא משכו את תשומת ליבי, אבל גוד ספורט פשוט לגמרי לגמרי עשתה לי את זה, ואני כאילו חורשת עליה. וחוץ מזה שכמו שאמרתי את אוללה שכולכן סנתן, זו הפלטה על טהרת הוורודים, אני חושבת שהיא מהממת, אוקיי? ואני רציתי לעשות הגרלה עם הפלטה הזאת, אבל אתן ממש סנתן אותה. אז אני פשוט אתן אותה, רק אם אתן באמת רוצות אותה, תכתבו פה בתגובות. עוד איזה כמה ימים אני אסגור את זה, ואני פשוט אודיע למי שכתבה בין הראשונות שיכתבו את התגובות, אני אודיע לכן, ותכתבו לי כתובת ואני אשלח לכן. רק אל תשכחו לכתוב איזשהו אימייל, או את השם שלכן בפייסבוק או משהו כזה, שאני אוכל למצוא אתכן, כי בהגרלה הקודמת הרבה מכן לא עשיתן את זה, ולמעשה אני יצרתי קשר עם מישהי, והיא פשוט לא ענתה לי. כנראה שהיא לא בודקת את האימייל שמקושר לחשבון יוטיוב שלה, אז אל תשכחו לכתוב לי איזושהי דרך ליצור איתכם קשר, אינסטגרם, מה שזה לא יהיה. ואולי תקבלו את אוללה, כי קניתי שתיים וחשבתי שתאהבו אותה כמוני וסנתן אותה. הזמנתי מביוטי ביי כמה דברים מושלמים. אז הזמנתי את הפלטה הזאת של BH Cosmetics, שאני רק אסוואצ'תי אותה, בגלל זה עדיין יש פה את הפלסטיק הזה שאני עכשיו עייף, כי על מי אני עובדת, אני לא הבן אדם הזה ששומר את הפלסטיקים של הפלטות. זו הפלטה, וואו, קודם כל הסוואצ'ים שלה מהממים. דבר שני, היא עם יפהפייה בעיניי, ואני הרבה זמן רציתי לקנות אותה, וכל הזמן אמרתי, נו, אבל יש לי כזה צהובים קצת, ויש לי קצת ורודים, יש לי זה, אבל כאילו, יש איזשהו משהו. קודם כל, זה היה במבצע, היא עלתה לי איזה $13, שזה ממש נחמד. דבר שני, יש משהו בעיניי שמצדיק את הקיום של שילוב צבעים מסוימים שנותן לי השראה. אני יכולה לקנות את כל הצלליות הבודדות שיש בו לעולם הזה להציע, ואני לאו דווקא אחבר אותן בצורה שחיברו אותן פה, אני לאו דווקא אקבל את אותם גימורים שיש פה. מהסוואצ'ים אני יכולה להגיד לכם שיש פה כמה גוונים שהם מיוחדים בטירוף. יש פה את הגוון הזה, סולסטיס, שזה ורוד גליטרי, דוח רומי, כתום ורוד כזה, היסטרי בטירוף. גם הגוון הזה, וויקד, הגוון הסגול, גם לא, יש איזשהו בסיס קצת יותר חם, ואז ברק קצת יותר קר. זה אולי נשמע כזה, יש לי דומה, אבל הם שניהם קצת שונים, אז זה בסדר. אבל כאילו, כן, אני חושבת שהגוונים פה הם ממש ממש יפים, ושהם באיכות מעולה, וזה זול בטירוף, וזו חברה נטולת אכזריות, אז אני מאוד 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 מחכה לשחק עם הפלטה הזאת. קניתי רביעייה של מיני ליפסטיקים של אנסטסי בברלי הילס. זה הליפסטיקים שלה בגימור מט. אוקיי, תקשיבו, הם ממש קטנים. כאילו זה חמוד. זה פשוט חמוד. כמה שזה פצפון. כל כך קטן. אלה רביעייה בגוונים של ורוד וברי. זה אורקיד, שהוא פשוט מין ורוד סגלגל כזה. קוטן קנדי, שזה ורוד הרבה יותר זועק. זה קוטן קנדי, סטארגייזר, שבוא נראה, זה נראה כמו ורוד קצת יותר חם. אני הרגע שברתי אותו. אוקיי, הם שבירים קצת. אומייגאד. אני בן אדם טוב, למה דברים רעים קורים לי? יש איזה טריק כזה עם מצית, וכאילו אני אמיס קצת את הבסיס של זה, ואחבר ויהיה בסדר. אבל על כזה, בגלל שהם דקיקים כנראה, אז אם מוצאים אותם קצת יותר מדי, ואז מורחים בצורה קצת יותר מדי אגרסיבית, אז כן. בכל אופן, זה היה הגוון הזה. פלמריה. אוקיי, אנסטסיה. אחלה שם.
שזה הגוון הזה, זה הכי סגלגל, כאילו מין ברי כזה. חייבת לציין שפלמריה והגוון הראשון שכבר שכחתי איך קוראים לו, אז הם יחסית דומים. זה טיפה יותר ורוד וטיפה יותר בהיר, אבל בוא נגיד שהייתי שמחה אולי לעוד גוון קצת אחר, אבל בכל אופן זה הסט, זה עלה לי 17 דולר, שזה כאילו בדיעבד אני מסתכלת על זה ואני אומרת אוקיי, כל ליפסטיק של קולורפופ עולה איזה 5 דולר, אז כאילו ב-20 דולר הייתי יכולה אולי לקנות איזה 4 ורודים או משהו כזה, אבל גם רציתי לנסות את הפורמולה, וגם, לא יודעת אם ראיתן, אבל בסרטון שהשתמשתי בפלטת אוללה, בסרטון עם הלוק הוורוד, שאני אקשר אותו פה ובתיבת המידע, אז אמרתי שאין לי ממש שפתונים ורודים, מסתבר. כל השפתונים הוורודים שלי הם יותר הפרסקים כאלה, אז כן, זאת תוספת חביבה על האוסף, אני אתקן אתכם בהמשך מה אני חושבת על הפורמולה. מהאחד שהשתמשתי אני חושבת שהוא אחלה, זו פורמולה יחסית יבשה של מט, כאילו לקולורפופ יש שפתוני מט שהם קצת פחות יבשים. כן, נראה. אני לא יודעת למה בא לי להחזיר את זה, אלא כאילו אני מרגישה שככה, זה נורא יפה, אבל שכל אחד בפני עצמו זה כאילו קצת קטן ועלוב, לא יודעת. בואו נקווה שזה לא יגיע למכנסיים שלי. קניתי את המברשת הזאת, זאת E36 של סיגמה, אני השתמשתי בה בשביל הלוק הזה. זאת מברשת טשטושים קטנטנה ומדויקת. אם יש לכן עיניים קטנות, עיניים שקועות, אפפיים מחוסים, כל הדברים האלה שלי יש, ואתן מרגישות שמברשות פשוט כאילו מפזרות לכן את החומר יותר מדי, שאין לכן שליטה, אז אני ממש ממליצה על מברשת קטנה כזאת. יש לי אחת שהיא יחסית קטנה מאיזה סט אי-ביי, אבל היא משמעותית פחות טובה, obviously, והיא גם לא עד כדי כך קטנה. אז זאת, היא הפתיע אותי כמה שהיה קל לי לטשטש איתה, אפילו שהיא מאוד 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 קטנה. אז אני ממליצה עליה בחום, E36. חוץ מזה, קניתי את הסט מברשות הזה של Juvia's Place. לאחרונה יש לי צורך לקנות מברשות קצת יותר איכותיות מהסטים אי-ביי שאני נוטה להשתמש בהם, וגם מברשות שאני אוכל להמליץ לכן ולקשר לכן, שתוכלו לקנות בעצמכם. חוץ מזה יש לי גם, מתחיל להיות לי קצת אישו עם דברים שמיוצרים בסין, אני לא לחלוטין בטוחה איפה זה מיוצר, ואני גם די בטוחה שהצליות של VH Cosmetics מיוצרות בסין, כאילו אני לא איזה קדוש, אבל אני מנסה להפחית במוצרים שלי שאני קונה שהם מיוצרים בסין, אני מאוד מאוד מנסה להפחית במותגי אופנה שנחשבים לפאסט פאשן, כמו תמנון, שאני מאוד אוהבת, קסטרואיד שנה וכן הלאה, אני מרגישה שכאילו, בתור בן אדם שמנסה להיות בן אדם מוסרי, אני לחלוטין הזנחתי את כל הדבר הזה, אז אני מנסה להפחית. אני לא בטוחה שאני אוכל להיות מושלמת בזה, אני לא בטוחה שזה יהיה כמו ניסויים בבעלי חיים, שאני אוכל לעשות את זה ב-100%, כי יש פה גם עניין של מחיר וכל מיני דברים כאלה, אבל כאמור אני מנסה להפחית. קולורפופ למשל מיוצרים בארצות הברית, אז אם אתם רוצות מברשות איפור, הן לא הכי זולות, אבל הן ממש לא הכי יקרות, של סיגמה הרבה יותר יקרות למשל, אז קולורפופ זו אחלה אופציה. בכל אופן, זה סט שהגיע עם 6 מברשות, כן, יש אחת שאני לא מוצאת ואיפשהו פה. זה הסט הסגול, זה מגיע עם מברשת 001 Tapered Blending Brush, זו המברשת שהשתמשתי בה כדי להניח את הפודרה מתחת לעיניים שלי היום, וגם על שאר הפרצוף, ורגע לכלכתי אותה עם אודם, ואני מאוד מאוד מחבבת אותה, אני אמשיך לנסות להשתמש בה. המברשת פודרה הרגילה שלי מאיבאי די עומדת למות, כאילו היא מתחילה להשאיר עליי בטירוף, אז זה עוד סיבה טובה לא לקנות בזול סתם. זה גם מגיע עם מברשת, לא, אני רוצה לעשות את זה לפי הסדר, אבל אין פה היגיון. שיט, 7, אוקיי. יש פה 7 מברשות. הנה. זאת מברשת 002 Small Definer Brush, שבראש, שאיתה השתמשתי כדי לשים צללית בזווית החיצונית. מברשת 003 Precision Eyebrow Brush, השתמשתי בה היום כדי לשים קונסילר מתחת לגבה, והיא הייתה אחלה. 004 Precision Concealer Brush, השתמשתי בה היום כדי לטשטש את הקונטור שלי דווקא. אני בדרך כלל לא משתמשת במברשות כאלה בשביל קונסילר, אז אני גם לא חושבת שאני אמשיך להשתמש בה כקונסילר, אבל לקונטור היא עבדה ממש טוב, לקונטור קרם. למה אני מתעקשת לעשות את זה לפי הסדר? למה אני הורסת לעצמי את החיים? זאת מברשת 005 Small Buffer Brush, היא נראית ככה, לא השתמשתי בה עדיין, אבל היא נראית אחלה. כמו כולם. זאת מברשת 006 Blending Brush שהשתמשתי בה כדי לטשטש את גוון המעבר שלי היום, והיא עבדה מצוין. וזאת מברשת 007 Pro Blending Brush. יש פה בעצם 2 מברשות טשטוש שהן יחסית דומות. זאת הפרו, הפרו Blending Brush היא קצת יותר רחבה ושטוחה. הבלנדינג בראש היא פשוט יותר רגולה כזה.
אני חושבת שהן יעשו עבודה מאוד דומה, זו לזו, אבל נחמד שיש לי שתיים, כי אני נפטרתי היום מכמה, אני חפפתי היום את המברשות שלי, ונפטרתי מכמה מברשות eBay שפשוט לא אהבתי את איך שהן תפקדו, ויכולתי לעשות את זה בזכות זה שקניתי את אלה, אז תודה, יופי, אחלה. כן, אז וואו, זה היה ארוך ומיותר, אבל בכל אופן, זה הסט, הסט הסגול של Juvia's Place, במקום $35, הוא עלה לי $25, ובהתחשב בזה שיש פה 7 מברשות, אני שוב רואה רק 6, לא, 7, בהתחשב בזה שיש פה 7 מברשות, אני מיד אעשה את החישוב הזה פה על המסך, נראה לי שזה מחיר ממש סבבה פר מברשת, אז אני מרוצה. יחסית לאחרונה קניתי שלישייה של הצלליות האלה, השתיים האחרות נמצאות בחדר השינה שלי, ואין לי כוח להביא אותן, אז אני פשוט אשים תמונה שלהן פה על המסך. זאת בגוון קלאוד נמצאת היום על האפפיים שלי, היא מדהימה. האמת שלא יצא לי יותר מדי להתנסות בהן מבחינת כמה הן עמידות ודברים כאלה, אבל שמעתי שהן מאוד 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 עמידות, אז אני מחכה להמשיך להשתמש בהן, והסט הקטנטן הזה שקניתי הוא פשוט, כאילו הגוונים שלו ממש מושיפים, יש שם את קיטן, שזה הגוון שמפניה האולטימטיבי כזה, שסטילה מייצרים, יש את קלאוד, שזה זאת, שהיא סגלגלה בז'ית כזאת, מה שעליי מושלמת, ויש את טוויג, אני מאמינה, שזה מין חום אדמדם כזה, יחסית יותר כהה, שאני אעשה, אני ממש רוצה לעשות גם איתו לוק, כי נראה לי שזה כאילו בדיוק כזה לתקופה הזאת של סתיו חורף, קר בחוץ, ובא לנו גוונים כאלה חמימים וכהים. זהו, אז אלה כל הדברים שהתחדשתי בהם לאחרונה, שאני יכולה לחשוב עליהם, למען האמת. קניתי כזה קירה עם אינדוקציה לבית, רמקולים למחשב, כל מיני דברים שהם פחות בנושאים הכלליים של הערוץ הזה. אבל בגזרת האיפור, אלה הדברים שקניתי. תגידו לי מה אתן קניתן, מה אתן מתכננות לקנות, אם אתן רוצות שאני אראה לכן מה קניתי מקולורפופ מבחינת הגבות ודברים כאלה, כי נראה לי שזה באמת פשוט לא מעניין. ואם אתן מתכננות לקנות עוד משהו, כי תכלס לדעתי הסיילים הולכים להמשיך, ובטח גם אחרי קריסמס יהיה עוד סיילים, אז אל תדאגו אם לא קניתן דברים שרציתן, עוד לא פספסתן שום דבר. ובגדול אני לא בעד לקנות רק כי יש הנחה, למשל הצלליות האלה של BH Cosmetics, אני ממש רציתי אותן תקופה ארוכה, ואני כאילו מין התחבטתי עם עצמי, ואז כשראיתי אותן בהנחה עד כדי כך משמעותית, אני פשוט הלכתי על זה. והשפתונים האלה של אנסטסיה, כמו שאמרתי לכם בסרטון ההוא, רציתי שפתונים ורודים ולא היו לי, אז כאילו כל הדברים פה מכסים איזשהו צורך מסוים שהיה לי, וגם עם הצורך הזה זה כזה לפנק את עצמכם, אז לכו לזה, אבל פשוט אל תקנו סתם, כי זה במבצע, כי היו כמה דברים שאני רציתי, ואז אמרתי אוקיי, עכשיו זה הזמן לקנות, זה במבצע וזה, ואז אמרתי אוקיי, אני חוסכת פה $3 על זה, $5 על זה, $2 על זה, כאילו האם זה באמת כזה שווה, האם אני חייבת להוציא את ההזמנה הזאת עכשיו, במקום שיהיה לי עוד קצת זמן לחשוב על אם אני באמת צריכה את זה. אז אם אתן צריכות לחשוב על זה, תחשבו על זה. אל תקנו סתם, אוקיי? זה המסר שלי לכן היום. תודה רבה שצפיתן, אם אהבתן את הסרטון, תעשו לו לייק, אל תשכחו להירשם אם אתן עוד לא רשומות, ונתראה בסרטון הבא.